ערב השלום, לי קוראים עודד שובל. אתם צריכים ללמוד להרגיש את השוק ולעשות את הבחירות הנכונות. אני רוצה להזמין אתכם להיפגש עם הקורס המקיף והמקצועי ביותר בישראל למסחר בשוק המתח. מסחר במתח, לומדים מסוחר מתח. מסחר במתח, לומדים ממקצועני מתח. כיצד לעבוד מהצד השמאלי של המוח ולא מהצד הימני. אלבריה תלמד אתכם להתנתק ממה שקורה סביבכם, להתנתק מהפייסבוקים, משירותי איתותיים, מהמלצות מסחר. אלבריה תלמד אתכם לעשות את זה לבד. בשורה התחתונה, מה החשבון שלכם אומר? מרב התלמידים של אלבריה מגיעים לאחר שחוו כאב וחוו לימודים במקומות אחרים. אנחנו נשלח לכם טריידים מנומקים ישירות לטבעת המייל שלכם. כל טרייד מנומק בדיוק על פי מה שלמדתם. נלמד אתכם בצ'אט במהלך ימי המסחר. עד שזה יעבוד. אפשרו לנו ללמד אתכם לראות כפי שלא ראיתם מעולם. אנחנו נראה לכם כיצד לזכור כפי שלא שכרתם מעולם. אנו היחידים שברשותנו ספרות מקצועית וערכות מסחר מאוד מקצועיות ומגוונות לסוחרים בשוק ההון. אז אם אתם באמת רוצים מקצוע ולא תחביב, בואו תגיעו ותשמעו מה יש לנו לומר לכם. כואב, זה הפסדים שהם מגיעים לכם. הם כבר לא מאמינים באף אחד, הם כבר לא מוכנים, אתם יודעים מה זה בסדר, בסדר. הרבה נכנסים לשוק הזה, ידע חסר. במהלך הכשרה ארוכה אנחנו נעצוף אתכם כל הדרך להצלחה. אז רק אם אתם באמת רוצים להצליח, רק אם אתם באמת רוצים ללמוד כיצד להתמודד עם השוק הזה, אנחנו מאמינים לכם. חייבים לספק לכם את הידע ואת הכלים הטובים ביותר בעולם למסחר מקצועני בשוק ההון. תקבלו התחייבות, אנחנו לא נאכזב אתכם, אתם בידיים הטובות ביותר. לא, לא, לא.